המשך שומע ומוסיף. רבי אהרון קוטלר עומד על חשיבות ומעלת תחושת החידוש בתורה, וכך הוא כותב: והחידוש הוא דבר הגורם להבהיר יותר את כל העניין, עד שהפשוטות והידועות מקבלות אור וזוהר חדש, בישנות נעשות חדשות. ואמרו חכמים זיכרונם לברכה, כל פרשה שנאמרה ונשנית לא נשנית אלא בשביל דבר שנתחדש בה. הגמרא בסוטה ג', כל פרשה שנאמרה ונשנית לא נשנית אלא בשביל דבר שנתחדש בה. זאת אומרת, כל פרשה בתורה שיש לנו וחוזרים הדברים על עצמם פעם שנייה, זה בשביל דבר שנתחדש בה. לדוגמה, לגבי תשלומי כפל של גנב, נזכרו במקרא פעמיים, שור, חמור ושה, כדוגמאות לדברים שהגונב אותם מתחייב לשלם תשלומי כפל. אז הפסוקים הם על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה, ישלם שניים לרעהו. זה בשמות כף ב' ח'. דבר שני, פסוק אחר, אם ימצא תמצא בידו הגניבה משור עד חמור עד שה, חיים, שניים ישלם. שם בפסוק ג'. אז פעם אחת נכתבו דוגמאות אלה כדי למעט קרקעות, למעט עבדים שהם הוגשו לקרקעות, ולמעט שטרות שאין גופים ממון, השטרות של עצמם אין להם ערך כספי, זה בא למעט אותם שהגונב אותם אינו משלם תשלומי כפל. פעם שנייה נכתבו עוד פעם כדי לחדש שרק אם הגניבה נמצאה על ידי עדים חייב הגנב בתשלומי כפל, אבל אם הגנב בעצמו הודה בגניבה הוא פטור מתשלומי כפל, כי מודה בקנס פטור. זאת אומרת, הנה דוגמה של פרשה שנאמרה ונשנית, לא נשנית אלא בשביל דבר שנתחדש בה. ולכאורה הרי היה באפשרי להוסיף את החידוש בפרשה הראשונה, אך הביאור דבוודאי היה צורך בעצם לשנות הפרשה השנית, אלא שתועלת הישנותה הוא כשהתחדש בדבר. וכבר הזהירו חכמים זיכרונם לברכה, בכל יום ויום יהיו כמו חדשים בעיניך, כי הישן אינו משפיע על האדם והוא אינו מתפעל מזה, ורק על ידי הוספת נופך חדש נעשה שינוי בכל העניין. ועל כן וכן על ידי הסבר הישנות בסגנון חדש, הם גם נעשים כחדשים. לכן מסביר רבי אהרון קוטלר מה החשיבות ומעלת תחושת החידוש בתורה, והוא לומד את זה מפה, מכל פרשה שנאמרת ונשנית לא נשנית, אלא בשביל דבר שנתחדש בה. רבי ישר זלמן מלצר אומר, כאשר רוצים לחדש, אין להרפות מן הסוגיה, יש ללומדה בעקביות ובסבלנות אין קץ, יש ללמוד את הסוגיה וללמוד ולחזור וללמוד, ואין להסתכל על הזמן. ואז ממילא מתוך כך התחדשו ללומד חידושים. והוסיף ואמר, יגיעת התורה בוודאי שתהיה אז. תלמידיו של רבי נחום פרצוביץ, ראש ישיבת מיר, מעולם לא שמעו מפי פעם אמרנו כך, או זכורני שאמרנו כך. התורה ולימוד התורה היו בעיניו בכל יום כחדשים מסיני, ועל כך יעידו העובדות הבאות: מעשה בתלמידים שביקשו ממנו לעיין במחברות בהן כתב את שיעוריו. לבקשה הזו השיב רבי נחום פרצוביץ, איני מרבה לכתוב. תמהו התלמידים מדוע
ורבי נחום מסביר בפשטות, אכן בעבר כתבתי, אך משהגעתי שוב ללמוד אותם עניינים, נוכחתי שבין כך ובין כך אני אומר דברים חדשים, שונים מן הכתוב, ולפי כך אני ממעט לכתוב. וגם זאת שמעו מפיו, עבורי מסכת יבמות היא המסכת הקשה ביותר ללימוד. תמה שומע ואמר, והלא רבנו המצבי במסכת זאת, ישיב לו רבנו, היא נותנת אותן ידיעות אשר רכשתי לי במסכת זו, זה מכבר, הן המקשות עליי ללמוד אותה כמו הייתה חדשה בעיניי. צריך שיהיו בכל עת בעיניך כחדשים, אבל אם אני זוכר טוב טוב את הלימוד הקודם, מפריע לי ללמוד את זה מחדש. קרא שחזר ואמר שכבר נאמר במחזור הקודם. רבנו לבד חזרתו זו בהנחה כבדה. זה כבר אמרנו במחזור הקודם, הוא אמר את זה עם הנחה כבדה. אוי, כבר הפכתי להיות אנעלת ראש ישיבה. הוא כבר הפך להיות ראש ישיבה זקן. הוא אומר שוב ושוב שיעורים שכבר אמר בעבר. ומי שגברה עליו מחלתו, שמעו אותו אומר בכאב, אה, השיעורים שאמרתי פעם מוצאים חן בעיניי. על זאת היה דובה ליבו, כי נתמעט לו טעם התחדשות שבלימוד. בזקנותו כבר באפיסת כוחות, כבר לא יכול לחדש. אז הוא מתגעגע על השיעורים של פעם, שהיה כל פעם מחדש מחדש. על מורנו ורבנו רבי רפאל אליהו אליעזר משקובסקי מסופר, במשך כל השנים היה במצב של עלייה מתמדת, לא נעצר אפילו לרגע קט. בזאת העידו עליו כל גדולי הדור שביקרו והחליפו עמו בדברי תורה. מעולם לא אמר די, ניחון תמיד במרץ נעורים, מין רעננות עסיסית כשל בחור צעיר. הוא היה יושב בבית הכנסת בכפר חסידים ולומד לבדו, ונדמה היה כאילו יושב כאן נער שזה עתה החל לימודו. בנותן עניין מדהים הוא סיפורו שרבי ברוך מרדכי אזרחי, שגם מתוכו משתקפת אותה אישיות זוהרת. הוא סיפר שבהיותו בחור צעיר תהיה פעם בתקופת בין הזמנים בעיר פתח תקווה, בשעת חצות ליל, ושומע היה צליל הוד ענוגים של השתפכות הנפש אל אלוקיה, לימוד מוסר מתוך הזדקחות והתארות נפשית, מין שירת כיסופים אל בורא עולם. פנה לחברו ואמר, בוא ונלך אחר הכל. ככל שהתקרבו הלך הכל והתגבר כשאגת ארי, עד שהגיעו לחלה של ישיבת לומז'ה, וראו את הרב שהיה אז בחור, יושב ומתמיד ליד כותל המזרח, פרוש ומובדל מכל העולם, וכל האורלוגין על הזה נמסך ונבלע בדמו לנצח. הקול של השעון המטלטל שם, טנג, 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 נבלע בתוך דמו לנצח. והנה המשיך ספר הזדמן שלאחר עשרות שנים, החילותי לומר חבורות בישיבה בכפר חסידים, ופני הכבוד, ירדתי לכפר לתן שלום לראש הישיבה. באישון ליל תרתי אחר מעונו, חיפשתיו ולא מצאתיו. לפתע הבחנתי בור הבוקע מבעד לאילנות. שמתי פניי לשם, עמדתי כמסומר במקומי מבלי יכולת להניע איבר. שומע הייתי באותו רגע בדיוק את אותם צלילים של לימוד המוסר ששמעתי בימי חורפי בפתח תקווה. חשבתי שאני חולם בהקיץ. התקרבתי לחלון וראיתי את אותו בחור מישיבת לומז'ה, אשר על אף היותו ראש ישיבה מפורסם וסבא לנכדים, נשאר אותו בחור כשהיה. אותו ניגון, אותה עבודה, אותו דבר, אחרי עשרות שנים רבות. מסופר הרבי צבי פסח פרנק עד ימיו האחרונים, והוא עטור זקנה מופלגת, שאף לגדול ולעלות בתורה. לימודו היה כלימוד נער צעיר החוזר על משנתו. בימיו האחרונים החל לחזור על מסכת עירובין. מפליא היה לראות את רבן של ישראל שכל רז לא הניס לה, יושב ולומד דף גמרא בניגון שובה לב, תוך שהוא נהנה הנה רוחנית סגיבה, כאילו הוא לומד זאת בפעם הראשונה.
זה בערוב ימה בזקנה מופלגת. על הפסוק אשר אנוכי מצווך היום, דרשו חכמים זיכרונם לברכה, בכל יום ויום יהיו בעיניך כחדשים. בעקבות זאת שאל רבי אהרון קוטלר, מדוע יש כה הרבה מצוות לזיכרון יציאת מצרים, ומצוות זיכרון יציאת מצרים פעמיים ביום, וכל החגים זכר ליציאת מצרים, בשבת אפי זכר ליציאת מצרים, בליל הסדר, המצב, המרור, והאגדה, והסיבה, הכל זכר ליציאת מצרים. ומדוע אין אף חג, אפילו לא חג השבועות, שנאמר בו זכר למתן תורה? הן התורה הייתה תכלית יציאת מצרים. מה הייתה התכלית של יציאת מצרים? קבל את התורה. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. אמת, לרמב"ן יוחדה מצווה אחת לזכירת מעמד הר סיני, ישמר לך פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך יום אשר עמדת לפני אדוני בחורב. אך הרמב״ם מסב גם את משמעות פסוק זה לדור מקבלי התורה בלבד. אם כן, לא מצווה ואף לא מצוות זכירה. וזאת על שומה. משום שזכר עושים רק לדבר שהיה ואיננו. אבל דבר ההווה הוא מתחדש בכל יום. אין צורך להנציחו בזיכרונות. יש צורך לחדשו ולחיותו. מה שייך זכר למתן תורה? כל רגע זה מתן תורה. כל רגע צריך לזכור וכל רגע צריך להתחדש. אז לכן אין עניין של זכירה בדבר שהוא הווה ומתחדש. אבל דבר שהיה ואיננו צריך לזכור. סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב, תהילים קוף יוטט. מהו כמוצא שלל רב? מדוע דוד המלך לא מסתפק בדימוי השמחה בתורה לשלל רב? למה לא אומר סס אנוכי על אמרתך כשלל רב? למה כמוצא שלל רב? העיר מרן רבי יצחק זאב סולובייצ'יק מבריס כך. אכן, שלל רב סיבה לשמחה, אך אינו דומה שמחתו של בעל השלל שהתרגל אליו למוצא שלל רב. בשעת המציאה השמחה גדולה ורבה. לכך נתכוון דוד המלך. שמחתי בדברי תורה היא גדולה תמיד, אבל כאילו היה זה בשעת מציאה. והוא שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. ההרגל היה אומר רבי חיים לייב שמולביץ, מחבא כל זיק של רגש קודש. מקור נאמן מצא לרעיון הזה בדברי החסיד יעבץ המבאר, שהם הם דברי הנביא יחזקאל, שהבאים אל המקדש נאסרו לצאת בשער בו נכנסו. החזרה על אותה פעולה גורמת להקהיית התחושות. מי שנכנס בשער המזרח יוצא בשער המערב, מי שנכנס במערב יוצא במזרח, שלא יהיה לו הרגל בבועל הקודש, שלא יראו קירות בית המקדש כקירות ביתו. כניסה ויציאה באותו שער יכולה כבר להקהות את החושים. בשל כך הוסיף תקנו חכמים זיכרונם לברכה במצוות סיפור יציאת מצרים תקנות שונות, שמטרת כולן למצוא את תחושת החידוש בסיפור. למרות שכולנו חכמים, נבונים ויודעים את התורה, אז זוהי סיבת התקנה של סיפור בדרך שאלה ותשובה, שני טיבולים, עקירת השולחן, הכל כדי לחדש ולרענן את ההרגשות. רבי חיים עצמו נהג לנקוט בפטנטים שונים כדי להעניק תחושת חיות רעננה ללימוד ולשינון הרצוף והתמידים. עוד בצעירותו נהג לצעוד עם החברותה למעונם, ובדרך ערך לעצמו נקודות ציון מיוחדות ותחנות לחזרה על לימודם. איפה היו נקודות הציון המיוחדות והתחנות לחזרה על לימודם? כשהוא היה צועד עם החברותה למעון, היו לו תחנות בנקודות ציון לחזור על הלימוד. איפה הם היו? הדלת, שם היה תחנה.
השער, זה היה עוד תחנה. כל עמוד חשמל, היה עוד תחנה. היה לו תחנות. רבי חיים נהג לעשות פטנטים, להעניק תחושת חיות רעננה ללימוד ולשינון הרצוף והתמידי. אז בצעירותו נהג לצעות מחברותה למעונם. בדרך ערך לעצמו נקודות ציון מיוחדות ותחנות לחזרה על הלימוד. איפה עוזרים על הלימוד? ליד השער, ליד הדלת, וליד כל עמוד חשמל. אחד משכני הישיבה עלה פעם אל בית המדרש בעיצומו של ליל הסדר. רבי חיים כבר ישב באולם ולמד במתיקות נפלאה. האיש התקרב למקומו והאזין, ולפתע ראה כי רבי חיים נוטל את שמונת החוטים שבציצית, ואומר, נמצא שיש לנו בסוגיה הזו של עשה, דוחה לא תעשה, שמונה שיטות שונות. והרי הן, וכאן התחיל למנות חוט אחר חוט, שיטה אחר שיטה. כל חוט שיטה, כל חוט שיטה, ככה היה לומד. בעבר הלא רחוק היו בעלי החנויות מוכרים סוכר, מלח, אורז וכדומה מתוך סקים. הקונה היה מבקש חצי קילוגרם סוכר, והמוכר היה מעביר מן הסק הגדול לסקית ושוקל. קרה מקרה, חנווני טעה. במקום לתת לעקר את הבית מסק הסוכר, נתן להם מסק המלח. הם באו הביתה ובישלו לכבוד שבת, ואז התברר שהדגים, העוגות והקוגל אינם רואים לאכילה. ונשאלת השאלה, האם החנווני חייב לשלם את דמי הדגים והעוגות שהתקלקלו? לכאורה, זוהי גרמת נזק בלבד, וגרמה בנזיקין פטור בדיני אדם. בבא קמא סמך. אבל רבי שלמה זלמן אוירבך פשט זאת מסוגיית בור המתגלגל ברשות הרבים, בצירוף יסודות אחרים, שהחנווני חייב לשלם בעד כל המאכלים. ברור שבמבט שטחי הדבר מעורר פליאה, וכי החנווני מחר בור? יש לו בור בתוך שק המלח? אבל כאן נימד אותנו רבי שלמה זלמן, כיצד יש לעבד את מה שלומדים. בור המתגלגל אינו רק מושג בדף וו עמוד א' בבבא קמא, אלא הוא מצוי גם בחנותו של חנווני. מי שלומד על אותו בור עשוי אבן, שרש"י מציין, חייב לציין במוחו, שאותו בור יכול להיות עשוי גם ממלח, אין גם הכרח שהבור יעמוד לו ברחוב, והוא בהחלט יכול להיכנס הביתה ולנוח בתוך העוגה. אבל צריך ללמוד בשביל לדעת איך להוציא את הדין. ובצעירותו, כך מסופר, שמע רבי שלמה זלמן אוירבך מדוקטור וולך, מייסד בית החולים שערי צדק, שחום גופם של בעלי חיים שונה מאחד למשנהו. ברגע ששמע מידע זה, התקשר אצלו הדבר במהירות הבזק לפתרון בעיה בלקות, נו, שחיתה, כל הכבוד, בלקות שבת. איך זה הולך לשבת? הכיצד? הגדרת איסור בישול הנוזל היא לגרום לנוזל להגיע לחום שיד סולדת בו. אמנם בהיעדר מתחום, לא יכלו חכמים זיכרונם וברכה לומר הגדרה חד משמעית יותר. אך מובן שהגדרה כזו תלויה בתחושתו של האדם. האם ידו סולדת ונרתעת לאחור בנוגעה במים החמים, אינה ברורה דיה. הרי יש אדם שידו סולדת ב-40 מעלות חום, יש רגיש יותר ב-38 מעלות, הם כבר נכוות. אז איך נדע מה זה יד סולדת בו, כמה זה מעלות? לבעיה הזו קישר רבי שלמה זלמן את ששמע בעניין חום גופם של בעלי חיים, ועכשיו מגיעים ללקות שחיטה. הגמרא בחולין ח'
קובעת שבעל חיים שנשחט ונמצא אחר כך טרפה, שחטו אותו והוא נמצא טרפה, אין שום מנוע אסור נבלע בסכין של השחיטה. ואין צריכה הגעלה. זה הדין. כלומר, חום דמו של בעל החיים הוא פחות מיד צולדת. שהרי חום בדרגת יד צולדת גורם למאכל לבלע בכלי. ואם השומן היה בדרגת חום זו, הייתה סכין נאסרת. ואם הדין שהיא לא נאסרת, משמע שחום גופו של הבעל חי לא מגיע על יד צולדת. אז מה שצריך איפה הסיק רבנו? לבדוק את חום גופם של בעלי החיים הנשחטים. וכך נדע לפחות שהחום הגבוה ביותר שנמצא אצל בעלי החיים שאנחנו שוחטים, הוא עדיין פחות מיד צולדת. כי בשום אחד לא נאמר לנו שזה טרייף. ואין בו איסור בישול בשבת. על פי הקשר גאוני זה, הסעיף הפותח את הספר שמירת שבת כלקטה, שיעור החום לעניין איסור בישול הוא לא פחות מ-45 מעלות צלזיוס. ככה קובע הרב אוירבך במתבונן בהערה ג' יבחח שכך למדו מחום גופו של הברווז. שהברווז יש לו חום גוף הכי גבוה. אז כתוב פה בהערה ג' ובשיעור חום שיד צולדת בו עיין יורד דעה וכו' וכו' וכו'. ודעת הגרשה זו ירבח זכר צדיק ברכה, כי מה שנוהגים להקל עד 40 מעלות זה מדברי הבהג, כי כתב כי חלב אפילו בשעה שחולבים אותו צוננו, וידוע כי שיעור החום של חלב פרה ועז בשעת החליבה אינו עולה על יותר מ-40 מעלות. אז זה מה שנוהגים להקל עד 40 מעלות. בגרשה זוהיר בך זכר צדיק ברכה מוכיח שם דעד 45 מעלות אין לחוש. וכן כתבתי בפנים, וראייתו ברורה, כי החום הרגיל של ברווז שהוא עוף טהור בשעת מאמץ הוא קרוב ל-45 מעלות. ולדעת מומחים, אדם היוצא מבית השחיטה עולה לפחות במעלה אחת. כשהברווז חולה, עולה החום לפחות בשתי מעלות. וכיוון דקיימה לנדה גם בית השחיטה של ברווז חולה חשיב כצונן, עין חולין חט, לכן אפשר לקבוע בפשיטות את השיעור על כל פנים לחומרה של 45 מעלות. מאיפה הוא למד את זה? ממה שהוא שמע מדוקטור וולך, שחום גופם של בעלי חיים הוא שונה. נו, אז בוא נבדוק את הבעל חי שאנחנו מותרים לשחוט, והוא לא מגיע ליד צולדת, כי אף אחד לא מגיע ליד צולדת, ונראה מה החום המקסימלי של הבעל חי, ואז נדע לפחות השיעור של מעלות, עד איפה שיד צולדת. מכאן הסיק הגרשה זו אוירבך, שזה 45 מעלות. אתם שומעים? יהודי שומע איזה דבר, הראש ישר מחשבן את כל הגמרות, הופ, הנה הידיעה הזאת מתאימה לפה, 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 מזה אפשר לעשות ככה, נעשה בדיקות, זה אפשר, זהו, פתרנו בעיה. יש עוד גדר שקרסו של תינוק נכוות. זה כבר שיעור שהוא קבוע. זה לא כמו אצבעות של הידיים של כל אחד. יש אחד בידיים הוא יותר עדין, יש אחד הוא יותר גס. אבל קרס של ילדים, תינוקות זה אותו דבר. אבל אי אפשר לשפוך עליהם את הסיר בשביל לדעת. אבל מכל מקום רואים מפה, שומע ומוסיף.
זה אחד מהקניינים שהתורה נקנית, להיות שומע ומוסיף. סיימנו את הקטע הזה, מחר נמשיך ללומד על מנת ללמוד. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נושא הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל, נפי כוח הרבו להם תורה ומסועות, שנעמור אדנו נחבס למען צדגו, יגדיל תורו ויאדיר.